שמונה דקות של כדורגל, קארה מרשד, סמדיה בחומה, מרשד, הכדור שלו עולה גבוה, הנה הכדור, הנה הביתה, והנה 1-0! מור פדידה לא מחוסה, מור פדידה מסוכן, מור פדידה עושה את 1-0! אמרנו שזה מסוכן להשאיר את מור פדידה לבד, יופי של כדור של קארה מרשד. למה הוא כזה לבד? עוצר, מכוון, שוויה, שוויה, לאט לאט. הנה טאקו. אומל פחם מחפשת להשוות. הייתה טאקו. הכדור עולה גבוה. הנה הנגיחה! הנה הכדור! אחמד יונס, מה תרצה יותר? מה תרצה יותר, יא אחמד יונס? עוצר בימין! תפדל! כל השאר! וואו, לא יומן. איפה של הצירה? הנה אחת, לבד. שחבר מפעיל לחץ, אבל חבר'ה, אני חייב שיראו את זה באוסטור אולפן, כמובן. הנה טאקו, אומל פחם מחפשת להשוות. הייתה טאקו, הכדור עולה גבוה. הנה הנגיחה, הנה הכדור! אחמד יונס, מה תרצה יותר? מה תרצה יותר, יא אחמד יונס? עוצר בימין, תפדל, כל השאר! וואו, לא יומן. של הצירה, הנה אחת, לבד. ז'פר מפעיל לחץ, אבל חבר'ה, אני חייב שיראו את זה באוסטור אולפן, כמובן. אולי עמד ג'מרין כאן ימין, עמד. שולח כדור טוב לדני עמר, עוד ניגעה לקוטליה. נוסף את הכדור קוטליה, שער יכול לפתוח את הכל מחדש. קוטליה, מתעקש, הנה הרוחב. יופי של שער, עמד ג'מרין! מצמק עם הנגיחה הזאת, קוטליה. אבל פחם חוזרת אולי למשחק. יופי של שער, פחמאוי. הכל התחיל אצל קוטליה, אחת. הנה הכדור, אולי זה שער עצמי, אכן, שער עצמי. נראה את זה עוד פעם. הנה קוטליה, אחת. כן, יופי של שער עצמי של דושן.